שלום לכם התלמידים בכיתה צומחת. אני דנה. ואני יהודה. ושמענו שלמדתם היום על חג החנוכה. באנו לראות מה אתם זוכרים. ולשאלה הראשונה, מתי חוגגים את חג החנוכה? נכון מאוד! בקופי, בכסלו, כל הכבוד לכם חברים. ולאתגר הבא, מה הם שני הניסים שהיו בחנוכה? אלופים! זה באמת נס ניצחון המעטים על הרבים, שהמכבים ניצחו את היוונים, ונס פך השמן, כל הכבוד לכם. ולשאלה האחרונה, כמה ימים חוגגים את חג החנוכה? נהדר, 8 ימים, כי זה בדיוק הזמן שהספיק עד השמן לדלוק במנורה 8 ימים. אין עליכם. טוב חברים, היה כיף מאוד לשמוע את התשובות שלכם. רואים שלמדתם בכיתה ונהניתם ואתם זוכרים יפה מאוד. כל הכבוד. נתראה בסרטון הבא. ביי. ביי.